אז מקרוספסטרים קנדף וגיימינג שכבר רגל 800 צעדים וברוכים הבאים לתחול הכי גרוע בעולם שלי. אבל זה יצא מושג פשוט בואו נתחיל בסרטון. קיצר אינטרו ומתחילים. אז אוקיי, היום ממש היום כאן אני מסיים בסרטון הזה מתי שהגעתי ל-800 צעדים, ביום שהגעתי ל-800 צעדים אתם תצפו בו יום אחרי, וזה סרטון תודה פשוט מאוד. אני רוצה לומר לכם תודה ענקית, עלינו 200 סאבים ביומיים. אני יודע, זה נשמע מטורף שלא נדבר על אוקיי, 200 סאבים ביומיים ועוד 200 סאבים אנחנו מגיעים ל-1000. וואו, אז שימו סאב, אז הגיע ל-1000, זה המטרה שלי ביוטיוב אחרי הכל, זה מה שאני רוצה, ומכאן יהיה לי טוב ויהיה לי נעים, וגם כמובן שאני אעשה סרטון ספיישל כמו תמיד. אני עדיין לא יודע מה זה, אבל אני אעשה. אוקיי, תודה ממש, תודה ענקית. אני לא יודע מה יהיה סרטון ספיישל ואני אעשה את זה, אני בטוח ב-5000%. אני חושב שאני אצלם אותו מחר, אני לא בטוח. אני סגור שמחרתיים, אבל יהיה סרטון ספיישל. ותודה על כל התמיכה, זה לא מובן מאליו. אני לא מאמין, כאילו, תחשבו על זה. בואו לא נדבר על אינדיגיים 800,000 סאבים, זה כבר אימפריה. אבל אני, כאילו, אני ילד בן כמעט 11. 800 אנשים זה שתי בתי ספר. וואי. 2 בתי ספר. וואי. ותחשבו על זה. 800 זה מטורף, לא, בלי להתייחס לשאר ליוטיוברים האחרים. ראשון שהוגע היום, ביום שאני אצלם את זה ל100,000. רודן ג'יג'י ב100,000. בן קיסר נראה לי הגיע כבר ל500,000. אינדיגיים 700,000. קווין רובין כמעט 600,000. זה כבר מעצמות, זה כבר אימפריות. הם כאילו... אבל אני ילד בן כמעט 11. הם גדולים לפי 2, כאילו מן הסתם. אז תודה ממש, תודה. ואנחנו נתראה בפעם הבאה. האוטרו, איך שלא קוראים לזה. ויאללה. ביי. This could be us. So back to what I was saying. Could be us.